מה קורה? דביר, יש לך בעיה. לי בעיה? אתה כל הזמן מתלונן על הבנק שלך, אבל אתה לא מסוגל לעזוב אותו. שטויות, אני יכול לעזוב לי בעיה. כן, אז למה אתה לא עובר? עזבי, ממי, כל הבנקים אותו דבר. כבר מזמן לא, דבירי. עבור. זה כזה כאב ראש. זה קל, אבא, עבור. לא נעים לי מהם. ההורים שלי שם. עברנו. דביר, להודות שיש לך בעיה, זה הצעד הראשון לפתרון. דביר סובל כבר שנים מהבנק שלו. למרות זאת הוא מתקשה לעשות את הצעד ולעבור. הוא זקוק לתמיכה שלכם. חייגו עכשיו לנייד שלו 052-731-5555 כי חייבים להעביר את דביר. יש לי בעיה.